היי, מה קורה? לא העליתי מלא זמן, מקווה שאתם בסדר בגלל המלחמה והכל. אבל עכשיו זה יהיה סרטון קצר, קראת הדמויות וקראת הפשלה. ערכתי את הסרטון, ופתאום אני רואה שאי אפשר לצאת מהזה ולזה. כאילו זה מסובך. אבל קיצור היה זה בעיה טכנית, עכשיו יהיה אפשר, אבל מקווה שיהיה בסדר. אני לא יכולה עכשיו לחתוך קטעים, ובסוף אני גם מבין איך עושים פתיח וזה. אז כאילו אני אבין כל מיני דברים, איך יותר עורכים טוב וכאלו. הסרטונים ממש יקפיצו את הרמה. עכשיו נכיר לכם את הדמויות. בקיצור, בואו נתחיל להכיר לכם את הדמויות. לוקח זמן כי אני מקליטה את זה, ואני כבר עשיתי את הסרטון, אבל זה קיצור תוכנה כזו מוזרה. זה הבית, בית מהמם. באמת מאוד נדיר, סתם. נראה לי שבאמת לקנות את הפריטים החדשים שעומדים לצאת, הם מושים, אבל יאללה, בואו נכיר את הדמויות. בקיצור, אלה הוא ההורים. זה ג'ון, וזו ליסה. לוקח לי זמן, כאילו עכשיו לקח לי זמן, אבל זה, בקיצור. הם ההורים, ואין לי מושג למה לא זזתי. עכשיו, אלו התינוקות, זאת ג'ני, וזה ג'וני. ג'וני, לקח לי ממש הרבה זמן לחשוב על השם הזה, אני מאוד אוהבת את האות ג'יי. יאללה. רגע, למה לוקח לי כל כך הרבה זמן לחשוב על משהו? מקווה שהסרטון הזה יצא טוב, אבל שיהיה. יאללה. אוקיי. בקיצור, אחרי שהכרתי את הדמויות, כאילו אפשר להתחיל בסיפור וזה. הראיתי לכם את הבית ואפשר להתחיל. זה הכל קרה בלילה חשוך ואפל. בוקר טוב, בוקר נפלא, בוקר סתם. טוב. בוקר מוזר, כי אתם פה איתנו. בקיצור, כמו שהבנתם, אני ליסה. כן. אם יש ראשי רקע, אז תתעלמו, אני לא בדיוק יכולה לחתוך את זה, אבל לא משנה. עכשיו אני אכין ארוחת בוקר לי ולג'ון, אשתו מהבקבוק וזה. תראו, אני מכינה ככה. בסוף אני אבין איך חותכים את זה מעריכה, אני כאילו יכולה, אבל אין פיצ'ר כזה, זה כאילו זה. אז גם קיבלתם מתכון, אבל כנראה שאני כן אבין איך חותכים את זה בעריכה. הכל יהיה סבבה. טוב, אז הכנתי זה, נחתוך עכשיו מלפפונים, כריכים מחמת בוטנים, ובואו נחתוך עכשיו מלפפונים. לוקח זמן, כן, קח את הסכין, חיתוכים של לייבסים, סתם. לא הייתי פעילה בערוץ מלא זמן, סליחה, אז לוקח לי זמן. בואו ניכנס להיקלח בינתיים. כמה שאהבתם את העיצוב של הבית, לרוב מאוד אוהבים את העיצובים שאני מעצבת, אבל אוי, כמה אמרתי עיצוב, בלשון עיצוב. לא משנה. יאללה, בוא נתקלח. סיימתי. מה זה הכל מוזר הזה? בוא נסתרק. באמת. אוקיי, שים חלוק. שים את זה. זה פה. אוקיי, יאללה, שמתי מסכת פנים, ואפשר להיות בנינטנדו. שכחתי להאכיל את החיות, באמת. טוב. יאללה. לוקחים אוכל. חתול, כלב, בתוך שקית צאן, פרות מסן.
יאללה. אוקיי, ירי אוכל רק סוכריות. נראה לי יש לי רק 2 כלבים. כן, יש לי רק 2 כלבים. אז את זה אני אזרוק. החתול שלי אוכל חתולים, וגרי אוכל רק סוכריות, כמו שאמרתי. טוב. המותג שלי תאכל. אוף גוזל, חתוך את השמיים. אוף לאן שבא לך. יאללה, גרי תאכל. אמרתי תאכל. גרר. גרי, אמרתי תאכל. גרר. יפה. אני רואה טלוויזיה. לא, שכחתי, אני צריכה להאכיל את התינוקות. ואז סוף סוף הוא יקום. אוקיי, יאללה. אוקיי, שאין לייב את זה. אוקיי, די אורי. יאללה. אני מאוד מוזרה. עשיתי לאחרונה רק שורטים. לא לאחרונה, לפני שבועיים בערך. בוקר טוב. תודה שנזכרת לקום. מה השעה? נו, לך להתקלח. מה השעה אבל? 10, וגם אתה מסריח. בסדר. יואו, הכינה לי חמת בוטנים, איך אני רעב. קח את הדברים. והופלה פופ. הופלה פופ. אוקיי, לא יצא לי טוב. יאללה, בוא נתקלח. יש לי בלגן שם בשיער. מקווה שאני אמצא דרך לחתוך בעריכה את כל הקטעים האלו. יאללה, לויה. בוא נסתרק. עכשיו. אוקיי, עכשיו צריך להחליף את הבגד ואת זאת שלהם. יאללה, בוא נלך לאכול. אני אחזיר את החלוק? לא, זרקת אותה לשירותים, תגידי אתה תוכן חינוכי. לא, זרקת את זה לשירותים. בסדר, נקנה חדש. טוב, יאללה. בטלנה. יאללה, טעים. טוב, אנחנו די קרובים לסיום, כי זה פרק די קצר, רק הכרת דמויות. באמת הפרקים הבאים, גם אני אעלה ממש את הרמה לעריכות וזה. וגם אתם יותר תכירו את הדמויות, הם יעשו יותר פרקות ודברים כיפים. מקווה שאהבתם את הסרטון, ביי יוש.